כל מקום שהרכב ניסה להיכנס, בעצם הוא נתקל בכוח, היו פה הרבה מאוד התקלויות עד שהוא שמע. בבוקר שאחרי, קשה שלא לחוש בשביעות הרצון הכללית בקרב הדרג הצבאי והמדיני. באמת, יופי של עבודה ותמשיכו ככה. המאבק פה לכל אורך הגבול, גם הגבול המערבי וגם סביב רצועת עזה, כנגד הכוונות של מחבלים לפגוע בנו, יימשך, ואני מקווה שניפגש בהרבה הצלחות מהסוג הזה. צריך להיות זהירים גם מהר. הוא באותה גזרה ראש הממשלה נתניהו ושר הביטחון ברק. כתבנו לענייני צבא ניר דבורי מוסר שבמהלך הסיור שיבח נתניהו את פעולת צה"ל והשב"כ. אתם נערכתם נכון? ואתם פעלתם נכון. אני חושב שברור שלישראל ולמצרים יש אינטרס משותף לשמור על גבול שקט ביניהם. ישראל תמשיך לדבוק בהסכם השלום עם מצרים. אנחנו צריכים לשמור על הביטחון. זהו עוגן הקיום שלנו כאן, ובמיוחד בזמן הפכפך. ואנחנו צריכים לקדם את האינטרסים הלאומיים שלנו באזור, בזמן הנתון. בקש להודות מכאן, נכון, ראש השב"כ, ראש המוסד, הרמטכ"ל ואנשיהם. ישראל תמשיך לדבוק בהסכם השלום עם מצרים.